כן, זה נייר. זוכרים מה זה נייר? יודע, כל דבר היום מזמינים באפליקציה, יופי. אבל תראו, נתקלתי במסעדה גרוזינית, במקרה, בשיטוטים שלי. לא הבנתי כל כך מה קורה שם. זה פעם היה משהו כמו מלך העופות, או לא יודע, The King of the Chickens, עוף בגריל, ואז הוא התחיל לייצר כל מיני מוצרים. היום הוא הפך להיות רק גרוזיני. השם של המקום מזעזע, חצ'פוריקס, שחצ'פוריקס כאילו, בואו נודע על האמת, מזנה קצת את כל המטבח הגיאורגי, או הגרוזיני, אם אנחנו רוצים להידבק בלשון עבר. כן, יש חצ'פורי, אבל מה זה חצ'פוריקס? זה רבים שלהם? אולי כן, ואני יוצא מטומטם, אבל לא נראה לי, זה נראה לי כאילו התחנפות. אבל אינני מדבר גיאורגית וגם לא גרוזינית. אני אתקשר לרבקה מיכאלי וישאל אותה מה זה אומר חצ'פוריקס. אבל הזמנתי ואנחנו נבדוק עכשיו. טוב, זה הבורג'ומי, אני מקווה שאני אומר את זה נכון, כן, בורג'ומי. זה בכל הטיולים שהייתי בגיאורגיה, כולם הסבירו לי שזה לא סתם מים מינרלים, לא סתם מים מינרלים שמתפוצצים עליך, כי השליח טלטל אותם בצורה אלימה בדרך, והם כמעט פוצעים אותך, לא. זה מים מינרלים עם סיפור, ואני רוצה לטעום אותם. לפי שאני מדבר על הסיפור, כי אני כבר מכיר את הטעם, לראות שזה זה. זה זה. המים האלה, יש להם כאילו סגולות בריאותיות, באמת, זה לא רק שהגיאורגים מאמינים בזה, גם כל הרוסים האמינו בזה, אבל במלחמה האחרונה, ויש שם כל היום מתיחויות בין הרוסים לבין הגיאורגים, הרוסים הפסיקו לקנות את זה, לייבא את זה, וזה היה המשקה הכי פופולרי ברוסיה. באמת, המים המינרליים האלה כולם שתו, הם היו שותים וודקה כל היום, ואת המים האלה, כי הם טענו או חשבו שהמים כמובן יכולים להבריא אותם, לתת להם בריאות. הם בעיקר נותנים טעם של גופרית, קצת גופרית בטעם, וזה כנראה אמור להיות סוד הקסם, אבל תשמעו, לקחתי אותם שם, שתיתי, זה לא שנעשיתי יותר בריא, נעשיתי יותר ענין לטעם של גופרית. טוב, הזמנתי הרבה דברים, הדפסתי לי את הכל כי אני כבר לא זוכר מי נגד מי, מה קורה פה? אוי ואבוי. לא, אני לא מאמין. טוב, זה הכינוח. יש אותו גם בקפריסין, אתם יודעים, לא רק שם, אבל הוא במקור באמת של האזור הגיאורגי. אז מה הוא עושה בקפריסין? לא יודע, אותו דבר, נגיע אליו, אבל בואו נלך לכל הדברים היפים במטבח הזה. אוי, זה היה חם. מה זה? מה זה הדבר הזה? פפר. פלפל. חצ'פורי אצ'רולי, שזה סוג של חצ'פורי אבל עם ביצה, אבל הוא נורא קטן. אני מכיר אותו סירה ענקית, מאוד מעניין. מה עוד הזמנתי? פירושקי עם בשר. עכשיו, פירושקי, אני לא רוצה להיכנס לזה, כי הייתי במוסקווה, והרוסים טענו שזה מאכל שלהם, אבל יכול להיות שאכלתי מסעדה גרוזית. אני לא רוצה להרבב, בסדר. גם הפירושקי הוא גיאורגי, רשום רוטב גיאורגי. הצ'פורי הצ'רולי עם ביצה, עוד יש פה ביצה בתוכו. אני מכיר את הדבר הזה, לפחות בבטומי, איפה שהייתי בגיאורגיה, שזה מהאזור שם, זה משהו כזה. מה זה? אוי, כל הביצה פה. נו, זה בסדר, כי הביצה בזה אמורה להיות רכה. טוב, אני כבר אומר לכם שמשהו פה לא טוב. הבצק הזה, לא יודע. אם אכלתם את זה בחייכם, ואני מקווה שכן, זה ממש לא ככה, זה נראה לי כמו איזה בצק של עוגה. עכשיו, אתה גם, כל הרעיון שאתה אוכל את הדבר הזה, אתה חותך את הבצק,
ואוכל אותו, הידיות, הבצק, זה בעצם הכלי. לא צריך כף. וכאן הבצק רך. מה זה? רגע, זה חצ'פורי עצ'ו? לא יכול להיות. אני רוצה לבדוק עוד פעם. יש פה בצק מתקתק, שלא מתאים לדבר הזה. הם מכניסים את זה שם לתנור, שמאוד מזכיר כאילו טבון של פיצה, זה חוטף חתיכת חום, ולא לא נחנח. לא, הדבר הזה זה לא. אוי, לא יודע. זה לא גרוזינים, רבותיי, אני לא רוצה לומר, אבל מי שעשה את הדבר הזה, לא אכל את המקור, בטח לא... גם הבצק פה, תראו, לבן. כאילו, ממה הם הכניסו את זה? לטוסטר אובן? למיקרו? אבל הביצה לפחות רכה. שאוכל את זה, אפילו המי גופרית לא יעזרו לו. אחרי הדבר הזה אני אפילו מפחד להסתכל על הפיקושקי. בצדק. פיקושקי בשר. מה זה? אותו בצק. מה זה? לא הבנתי. רגע, אנחנו נעשה בדיקה. תראו. תסתכלו על המרקם של הדבר הזה. זה כאילו לא הייתי במטבח של המסעדה. כמו חול, אין פה בכלל בסיות, תקשיבו, אני אחת המסעות הכי גרועות שראיתי בחיים שלי, סליחה. אני בהלם. אותו בצק, פירושקי בחיים לא ראיתי שנראה ככה, לא יודע, אכלתי הרבה. גם במוסקווה, גם בגרוזיה, סליחה, גיאורגיה. אני לא רוצה אפילו לטעום את זה, מה הקשר? רגע, אמרו שיש פה רוטב גיאורגי. הרוטב גיאורגי זה צ'ילי חריף. מים חמים, קצת שום, לא יודע, הם טוענים שזה גיאורגי. לא, אין לתאר, מה זה הדבר הזה? נראה מסכן, אלוהים, זה כאילו עבר הקפאה חימום במיקרו, הקפאה חימום במיקרו, אני לא טועם את זה אפילו. תראו. אני לא מכניס את זה לגוף שלי. גם לא את הבשר הקשה הזה, בצבע חום. אני מקווה שלא קיבלתי משהו מהזה. יו, אני חושב שאני... גם הפפר לא יעזור. או! דווקא נראה אותנטי. עם הצ'ופצ'יק בקצה, יש לכם פה ידית. ככה זה עובד, יש לך ידית. אתה תופס את זה בידית. ואז אתה נותן ביס. ומה שקורה בפנים, יש את הנוזל בעצם, יש את המרק שמחזיק, אתה יכול כל מיני דברים, אבל בדרך כלל זה בשר, אתה נותן ביס, אתה שותה, משפריץ לך לפה את המרק, ואז אוכל את השאר, זה דבר מדהים, לא צריך מרק בשביל זה, כי המרק הוא בפנים, אוכלים את זה ככה, אתם יודעים, בכל תרבות הרי יש כיסונים. בואו נראה מה קורה פה. לפי מה שהיה לי עד עכשיו, זה הולך להיות זוועה. זה באמת זוועה, אין פה מרק, יש פה כאילו, אולי היה פה פעם, לא יודע, הנה, טפטף עליי, טיפה, או, רגע, טוב, היה פה נגיעת מרק, אבל שוב פעם, גם בצק פה, תראו מה זה, קשה כמו אבן, כאילו, קשה מדי. אבל הטעם בפנים לפחות היה סביר, יפה.
הם לא יקבלו את הציון אחת במדד שלנו, אולי כן, תראו, כאן זה בכלל פתוח לגמרי, אפשר אפילו לשים פה משהו אחר, כאילו אם היה מרק הוא כבר לא שם, לא יודע איפה, אולי התעדה, מה עם זה? וגם כאן זה קשה כמו אבן החלק הזה, למרות שהחתיכת בשר בתוכו, יחסית טעימה. אני מקווה שהיא לא קשורה למנות האחרות. הבעיה האמיתית שאנחנו תקועים בארץ כבר שנה. לא יכולים לנסוע לשום מקום. דובאי לא נסעתי כי הבנתי שזה סק ענקי של מחלות. גיאורגיה לא נראה לי שמישהו יקבל אותנו בכלל. ואז כאילו אתה חושב ש... אולי אנשים חושבים שאפשר לעשות הכל. אפשר לתת לך כל מיני מנות מוזרות, לא קשורות לשום דבר, שכאילו אמורות לחכות מנות שמישהו חשב שהיה שם, אבל הגענו לקינוח. עכשיו תקשיבו, הקינוח הזה, זה בסדר שזה עטוף בניילון דווקא, זה מראה שאולי יש פה איזה פוטנציאל, מאוד מעניין אותי אם עשו אותו פה, כי ראיתי את התהליך של העשייה שלו, האמת גם בגיאורגיה וגם בקפריסין, טוב זה לא נראה בכלל כמו הם, שם כאילו מכניסים אגוזים על חוט, ועוטפים את זה בשרף כאילו שמוכן מסוכר ויין. או, יש חוט, מה אתם אומרים? איך יהיה הטעם? יש טעם חזק אבל. כמו מברדים, שאני לא מכיר משם. זה אמור להיות על בסיס של ענבים, כן, הציפוי, יין. פה אין יין. אבל לא יודע מה זה אפילו. אין לי מושג, יין זה לא. זיהיתי. ריח של מרציפן. המדלדל הזה על חוט, הוא לא נורא. כי לא טעמתי כזה, טעמתי אחרים, אבל הוא לא... אתם מתאפנטים עכשיו? או בוא נעשה את זה, יאללה, תסתכלו טוב, טוב. תראו את המטוטלת. ותאמרו לעצמכם, אנחנו לא מזמינים אוכל גיאורגי מהמסעדה הזאת, ואנחנו יודעים שאולי עדיף היה לאכול שם עוף בגריל. איך שלא נסתכל על זה? ואני מצטער. לפי דעתי, אנחנו הולכים לשבור היום שיא של הארוחה הגרועה ביותר שאכלתי, כאילו לא היה פה שום דבר שמתאים לשום דבר. זה כאילו... אני לא רוצה לחשוב מה היו עושים לטבח כזה בגיאורגיה. בחיים הוא לא היה נשאר. שתיים במדד שלנו. שתיים, כן, שתיים. קצת גופרית להמתיק את הטעם.